וכן, אני לא אתבייש ואני אגיד גם מעל הדוכן הזה, גם גרמניה הנאצית, הם עלו לשלטון בצורה דמוקרטית. כשאנחנו מדברים על נציונל סוציאליזם, ישר קופץ אושוויץ מול העיניים, וזה מעורר חלחלה. את היטלר אתה הזכרת בריאיון. נכון מאוד, לא, אני לא חוזר בי כמלוא הנימה. החוקה זה לא ועדת החוקה, זה ועדת הוורמאכט. חוקי נירנברג, גרמניה הנאצית, 1935, בראשות שמחה רוטוויילר. כשאתה אומר שאני מדבר עם אלה ועם אלה, אני לא מדבר. אני לא מדבר כי אסור לדבר עם נאצים, בין אם הם יהודים או לא יהודים. זה היה קצת נאצים, היה הרבה נאצים, קיצרנו את הנאצים. אני אגיד לך משהו אחד על הדבר הזה, כן? זמן, האנשים האלה, א', לא מכירים את ההיסטוריה, ב' לא מבינים את ההיסטוריה, וג' הפכו את הנאציזם לאיזה משהו חמוד ונחמד, איזה שלל קלישאות שאפשר להשתמש בהם על ימין. הקוס הזאת לא מתאימה לי, כי הקוס הזאת היא נאצית זה בעצם. זה ממש שואה, המים שואה, האלה. זה המים האלה שואה, הקוס הזאת נאצית, הוציאו, הוורמאכט היה שותה מים כאלה. לגמרי. הם לא מבינים על מים. אני מזהה תהליכים במים, באמת, לא מבינת. טוב, נגמר לנו. אחי, נגמר הזמן.